גם אני הייתי כזו ילדה בדיוק. וגדלתי בשכונה של ארסים ונרקומנים, וכל החיבוטים שלהם מוכרים לי לפני ולפנים. אני החלטתי שהעבר שלי הוא חלק ממני, ובמקום להתנער ממנו או להתבייש בו, אפשר לנצל אותו ולהשתמש בו. אחד המסרים החזקים של דפנה זה היה לבחור בחיים. היא עשתה את זה במהלך חייה. היה לה את כל הנתונים כדי לא לבחור בחיים. וצריך לדעת שיש לנו זכות בחירה. אלוקים העניק לבני אדם משהו אחד שהוא אלוקי לגמרי. פשוט לא הייתה מושפעת בתכתיבים, שאפשר להגיד את זה על מעט מאוד אנשים, והלכה עם האמת שלה. היא תפרה והשתתפה בקבוצות תיאטרון, והיא למדה בעצם את כל התחום של פוריות, והתמחתה ונסעה ללמד את זה בכל מיני מקומות, ועל הקליניקה, ועבדה בבית חולים. היא באמת חיה כאילו יש לה 50 שעות ביממה. היא באמת חיה כל יום כאילו זה היום האחרון, היא לעולם לא דחתה דברים. בין אם זה דברים הקטנים כמו עבודות בית וכאלה שהיא לא דחתה למחר, ובין אם זה עבודה עצמית. כשהייתה באה אליי, אז כבר מרחוק הייתה צועקת מישהו בבית, וכבר הייתי יודעת שעוד דקה היא תדפוק בדלת, ובינתיים עד שלפעמים הייתי פותחת או מגיעה, הייתה מעשבת את כל העשבייה מסביב לעצים בחצר. היא לא הייתה מבזבזת דקה, לא דופקת ועומדת בדלת. כאילו חיה בתדר אחר, משהו הרבה יותר רחב מהבן אדם הרגיל. זכני נא ללמוד, להזדהות, מתוך בריאות, עם סבלו של החולה, ולעזור לו ככל יכולתי, בכלים שאתה נותן לי יום-יום, שעה-שעה. אחרי שהקריאה לי את התפילה הזאת, אמרתי לה, את יודעת מה דפנה? את עברת את הבחינה, אין צורך להיבחן. היא למדה שפות זרות, למדה ערבית, למדה רוסית, כדי לתקשר עם החולים שלה. היא לא ביקשה מהם להבין אותה, היא ביקשה מעצמה להבין אותם. היה לנו סיפור שמשפחה הגיעה מהצפון, אז היא דאגה שהם יישארו בלילה בבאר שבע, מצאה להם דירה בשביל הם יישארו פה, ויהיה להם מקום. בעצם הכרתי אותה רק אחרי שהיא נרצחה. פתאום התחילו לרוץ ברשת המון דברים שהיא כתבה, וקראתי אותם, ופשוט הרגשתי החמצה ענקית, שלא הכרתי אותה קודם, שלא הצלחתי, לא יודעת, לפרסם דברים שלה גם בטור שלי קודם. הייתה עוצמה נורא גדולה בדברים. היא כתבה, אני פרח בר, שום דבר לא מפחיד אותי, אני לא מפחד מאף אחד. היא האמינה בידיעה שלה גם הנשית, גם האימהית, גם המקצועית. הייתה בה אמונה מאוד גדולה בעצמה. אני חושב שהיכולת הזאת לגעת בלב ולהסתובב לב פתוח, להקשיב לכל דבר ולהכיל כל דבר ולשאת את הכאב של כולם מסביב, זה משהו שנגע בהרבה מאוד אנשים. אין הרבה אנשים אמיצים שמוכנים לדבר עם הלב כל הזמן. כשאתה עובד עם הלב שלך, אתה גם מוכן להיות מאוד פגיע. הבנתי סופית שכל העסק הזה של טיטולים, מקלחות, כביסות אינסופיות, ניקיון, זה כבר לא בשבילי. הספיק לי מזה לכל החיים. היא התבטאה ואמרה, נמאס לי להיות אימא מעשית, אני רוצה להיות אימא רוחנית, מכוונת. אני רוצה לשבת עם הילדים שלי, לשמוע מה עובר עליהם, לספר להם בדיחות, להיות איתם, ליהנות מהם. הזמן שהם גדלים עובר כל כך מהר. אני רוצה להיות שם בשבילם בזה. היא הייתה מתנחלת לי בחדר. היא הייתה באה למיטה, נשכבת, ומדברת איתי על השעות הקטנות של הלילה. מדברת איתי על הכל. בהתחלה אני חשבתי על זה שכאילו איזה אימא פדחנית, כאילו עם כל הצחוקים וכל האמירות המשוגעות שלה. אבל אחר כך כאילו כששמעתי כל כך הרבה חברות שמתלהבות מאיזה אימא והכל, אז באמת הבנתי שזכיתי. קודם כל אני התאהבתי בה בשניות. היא שמה את הקפוצ'ון הצבאי שלה על הראש, אני זוכר את הטלטלים שלה, יוצאים החוצה, ופשוט שבתה את ליבי. וכל יום שאלנו את עצמנו אם אנחנו צריכים להמשיך את הזוגיות הזאת, כן או לא. כל יום. כאילו זה מצחיק, אתה חושב כל יום על לפרק את הזוגיות, דווקא זה בנה לנו זוגיות מדהימה. אני שמח להגיד שכל יום האישה המדהימה הזאת בחרה בי, והייתה לי הזכות גם כל יום לבחור בה. האומץ שלה והגבורה שלה, אני המון פעמים חושבת עליה וחושבת על הרגעים האחרונים, ואני
תשמעי, אימא שהצילה את הילדים שלה, ממש. אני בונה על אלוקים שאומרים שהוא יום אחד הוא ימחה דמעה מעל כל פנים. אני מזמין אותו לקיים את ההבטחה שלו. בינתיים קשה להנחם. הדרך להמשיך את דפנה היא לחיות על כל הספקטרום, מהמקומות שבהם אנחנו הכי טובים והכי מוצלחים, ועד המקומות שבהם אנחנו חלשים ונופלים, ושמה לדעת להכיל, כי התפיסה שלה הייתה שהבן אדם המאושר הוא בן אדם שיכול לרקוד בין זה לבין זה, שיכול להכיל גם את זה וגם את זה. היו לה המון חלומות שאנחנו רוצים להגשים. אבל את התפקיד שלה, פה היא סיימה. המוות הוא שלב, ומה שהיא עשתה חי וקיים ולא נעלם. האהבה לא חלפה, השמחה לא חלפה, החיים לא חלפו, הילדים פה מדהימים ומקסימים, ועוד יהיו לנו חיים יפים וטובים, אבל הכאב יהיה נצחי. אמרתי למישהו באחד הימים שחצי ממני מת, והוא אמר לי, אתה מבין אבל שזאת משוואה, שאם אתה חצי מת אז היא חצי חיה, וזאת המשוואה האמיתית. ובזה יש איזושהי נחמה.